יצאנו לדרך. לבאים מכל הכיוונים, עולים על כביש 2 לכיוון צפון. ממשיכים ישר עד למחלף זיכרון ומיד לאחר מכן שמאלה. נכנסים לשטח וממשיכים ישר עד לשלט המקום של חנניה. פונים ימינה, סופרים 3 עצים ולוקחים שמאלה. היזהרו ממלשינים, ניפגש ברחבה. שוב אותו דבר, הפלייליסט הקבוע, שרים על בחורות וזה נשמע צבוע. יש לי ניסיון, שנים עם הטבע, הם רואים שחור לבן, אני רואה בצבע. אני צמאה. איפה אתה? אני ברמקול השמאלי. תביא לי שלוק מהמים של הרב. אז אני אף נדלק שרק נזק, כל הבלגן הזה דפוק סרק. אני מחוק ולא לקחתי שלוק. תגיד, אתה רוצה להדליק את הדלוק? אני גר בעתיד וישן בו ולא מסתכל לעבר, כי זה לא משנה, אני בא משם, הגעתי לפה, מזמזם לעצמי את הדלאו. מהמים של הרב.